את הנשמה ואת הלב לתת לתת כשאתה אוהב ואיך מוצאים את העדן שבין לקחת ולקבל אותי מה לתת לתת לגלות סודות בסתר להתיר את צבא הקשר כשהלב בך נתפת מכל חיוב מכל מבט העיר צפת שלפני 500 שנים שימשה מרכז תורה עולמי כאשר גדולי ומאורי הדורות חיו בה וממנה הפיצו תורה לעולם כולו עד שהיו שאמרו כי מצפת תצא תורה העיר צפת לפני 50 שנים הולכת ומתפתחת בקצב איטי ומבחינה רוחנית אף זוחלת בתי הכנסת שוממים ובמקום צפת שהייתה ראשי תיבות ציצית ועוד תפילין היו שאמרו צפת ראשי תיבות ציירים, פסלים, תיירים. והנה, לפני 20 שנים, קם אברך צעיר בשם הרב רפאל כהן, מילידי העיר, שלאחר נישואיו עמד מקרוב על השיממון הרוחני, והקים את מוסדות יתד התשובה. ב-1985 הוקמו מוסדות יתד התשובה, לאחר שהרב ארגן הרצאות, סמינרים, חוגים, ביקורי בית, ארגוני נשים ונוער, צמצום הפשע ומניעת הפלות. ב-1989 הקימו את ישיבת הארי הקדוש והלומדים בצוותא בעלי תשובה לצד אברכים בין היתר לומדים מקצועות קודש שליטה, ספרות ועוד ב-1993 הקימו את מעונות יום שושנים לגבי תינוקות ישראלים לצד תינוקות עולים חדשים מאתיופיה מקבלים טיפול חם ומסור הכולל 4 ארוחות ביום. ב-1994 הקימו את בית הספר ברכי כהונה ולומדים תורה עם דרך ארץ ברמה גבוהה מערך הסעות מסיע את התלמידים מכל רחבי העיר בחדר האוכל אוכלים במשמרות ב-1998 הקימו את הציון של התנא בנימין הצדיק הקימו בו את המרכז הגדול לשיעורי תורה בעיר הכל בהשתדלות שלוחו של הרב גר הצדק רבי אברהם מזור בשנת 2000 הקימו מרכז רוחני בשכונה נקודת אלעזר בו מתקיימים תפילות, שיעורי תורה קבועים, חברת תהילים, תיקון קרת ופדיון נפש. ב-2003 הקימו את בית הספר התיכון לבנות כנפי יונה, שעסקו ללמוד מקצוע ולסייע בכלכלת הבית. מקצועות הנלמדים, מזכירות, מחשבים, גרפיקה, הנהלת חשבונות ועוד. ב-2004, עקב המצב הכלכלי הקשה,
הוקמה קרן עזרה למשפחות נזקקות. מעל 100 סלים מלאי כל טוב משלחים כל חודש לבתיהם של המשפחות הנזקקות. כוללים גני ילדים, תלמוד תורה, ישיבה גדולה, פעילות תורנית. הרב אומר לי, בעזרת השם, זה יהיה מוסדות. היום לאחר 20 שנה, כולם רואים איך שהדברים של הרפאל מתקיימים בסייעתא דשמיא. ואכן, זה רשת מעונות יום, זה גני ילדים, זה תלמוד תורה פרחי כהונה, זה מכינה לישיבה קטנה, סמינר לבנות כנפי יונה, ישיבת הארי הקדוש, כולל אברכים גדול, פעילות תורנית ענפה, אגודה לנשים ברכה ושלום. ואכן הפעילות צוברת את תנופה. אני בטוח שכל אחד היה גאה לומר שהוא שותף לפעילות הרוחנית הזו. הילחון יתד המאיר, ובו מאמרים תורניים מתלמידי המוסדות ומבוגריה, קנה לו שם ומקום בהיכלי התורה, וברוך השם משמש כישיבה גדולה למאות תלמידי חכמים בכל הארץ. במוסדות יתד התשובה חושבים גם על החיים שבצבא, בין היתר על ידי זיכוי של התקנת מזוזות מהודרות בבסיסי צה"ל. המפעל הזה, אני רואה אותו בעיניי, מפעל חינוכי שאין לו אח ורע, מקבץ את כל מגוון האוכלוסייה. נודע לרב רפאל על ההפעלה, ומאז עשה ימים ולילות אצלנו כדי לשכנע את אשתי. ברוך השם, נולדו לנו תאומים ששייכים לרב רפאל. הרב יכול להתפאר שחלק מתלמידיו הראשונים משמשים בעצמם היום ראשי ישיבות ומוסדות בצפת ובירושלים. הדבר המיוחד שאני יכול להגיד על הרב רפאל זה שכל דבר ששייך לזיכוי הרבים שאני ניגש אליו ומציע בפניו, הדבר הראשון שאומר זה בוודאי. אני רוצה לספר על הרב רפאל כהן שעומד בראש מוסדות לתת התשובה. הייתי חולה מאוד ופניתי אליו והוא עזר לי מאוד בזה שהוא דיבר איתי והתפלל בשבילי. ואני רוצה להגיד לכם שהוא עשה בשבילי מה שהרבה פסיכולוגים אחרים לא היו עושים. הוא דואג לי כולם, אם זה בבית מדרש שלו, ואם זה לאברכים, ואם זה לעניים, וממש יהודי יקר. אני מוסלמי לשעבר, גר צדק, ברוך השם, הייתי גר בעכו, אני ואשתי ושני ילדים, והרב רפאל דאג שאנחנו נעבור דירה, נבוא לפה. היי ורעי היקרים, השם עליכם תחיו. ברוך השם, בימים אלו מציינים מוסדות יתד התשובה קרוב ל-20 שנות פעילות מבורכת שזיכה אותנו השם יתברך להיות שליחים נאמנים להורים שרצו להתחבר לילדיהם או לילדים שרצו להתחבר להוריהם, כאשר הנתק בין הורים לילדים היה מצוי בהרבה מבתי המשפחות בצפת. וברוך השם, הציבור הצפתי לא יחזב וישיבו לנו תשובה שלמה. המטרה היא, בעזר השם יתברך, לבאר את נגע הבורות שקיים בקרב הנוער, שעל ידי מעט מעט שמחת חיים ולשדר להם אהבה, הם מחזירים אהבה ובגדול. לכן, אחי ורעי, החובה הזאת מוטלת על כל אחד ואחד. זאת לא חובתו של יהודי פרטי או קבוצה מסוימת. עלינו להצטרף, להניף את דגל התשובה, את דגל מפעלי התורה והחסד של יתד התשובה. וברוך השם, לאחר 11 שנים
מבחינת תלמוד תורה פרחי תמונה, מתגלגלים ממקום למקום, מוציאים כספים לזכירויות שונות. אנחנו רוצים לזכות לברך על המוגמר השנה, שכדי לזכות לישיבה קטנה, כדי לזכות לדור ממשיך, לדור כפי שאמרתי קודם, שכל אחד פוטנציאל להקים פה מוסד, צריך לעבור שיבוץ, זיכוך, ועכשיו הגיע הזמן למתן תורה. אז בהכנות למתן תורה, אנחנו עושים את היסוד לישיבה קטנה, את ההמשך הטבעי של תלמוד תורה. דרך אגב, מי ששואל לגבי השם של הישיבה, אז אני אגלה לכם סוד. עדיין אין שם. אבל ישיבה יש, ובעזרת השם אולי נקבע לכרם שלמה, אולי שם אחר. אין תלמיד את האל, הכהן, הוא איש ידוע, לכן פה יותר ממה שאני מכיר אותו, על המסירות נפש שלו, ומה החינוך ילדי ישראל על טהרת התורה והיראה, שהוא ברור לי שבעזרת השם יתברך, משני האנשים האלה, האדם הנמרץ ביותר בגלל רפאל, כן, וגם ראש הישיבה שלו, להיות כאן איש תלמיד חכם, נמרץ, ירא שמיים, אכפת לו מכל דבר, כן, שיזכו בעזרת השם יתברך, להגדיל תורה והיראה. אני פונה בקריאה קדושה לכל הקהל הקדוש, המאזינים היקרים והתורמים הנכבדים, שיחזיקו במוסד יפה לתשובה שעשה רבות וצורות לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים. מצווה גדולה שאין למעלה ממנה, לכן תעשו כל יכולתכם כדי לרומם את אלוקינו. בראשותו של ידידי הרב היקר, הרב הגדול, המעוז המגדול, מזכה הרבים, ואב הפערים, בתורה ולתעודה, עושה כדי חמדה, רבי רפאל הכהן, שם שם החיים, החסיס בכהונה. כל אחד ואחד יתרום לו, תהיה מסע קדוש. אנחנו ניתן לכם כפל כפליים. הקדוש ברוך הוא ייתן עליכם לכם הטוב, שלכם הנעימים, אור החיים במהרה, תמונה עושר וכבוד. שם עוז עמו ייתן, שם ברך עמו ושלו. Don't be a mess, you can't.